שמתי לב שאם אתה יושב עם מישהו ומנהל את המשא ומתן, וכמה דקות אחרי שהוא אמר לך את מה שהוא רוצה, אתה חוזר על זה בתור הצעה שלך, הוא לא מקבל את זה. קודם כל, אתה בטוח במה שמעת עכשיו? כן. יפה. עכשיו תשים לב מה שאלתי ומה ענית. מה אמרת קודם כל? הוא אמר שכשהוא מנהל מסע ומתן עם אנשים, הוא שומע מהבן אדם מה הוא רוצה, ואז הוא מסובב את זה, אומר לו שהוא נותן את מה שהוא אמר שהוא רוצה, אז הוא אומר לו לא רוצה. הלקוח אומר לו שהוא לא רוצה. אחרי זה? בוא נעצור פה. נכון. בוא נעצור פה. לא שהוא לא רוצה, נופיע צפי. כן, למרות שהוא עצמו מה שהוא רוצה. זה מה שהוא הציע. להתלבט. אוקיי, הוא מטיל ספק למה שהוא אמר שהוא רוצה. נכון. הוא אומר שזה, אם אתה קיבלת את זה, עכשיו, מה אני שאלתי אותך? אני שאלתי אותך אם אתה בטוח בזה. ומה ענית? שכן. כן. יפה, עכשיו אני שואל לך שאלה, יש לך את השיחה הזאת מוקלטת? עם הבן אדם? כן. נראה לי מנהיג מקליט את זה, היה לך הביתה עכשיו. לא, למה אני שואל? לא, אין לי. כי יכול להיות שאתה חושב שאמרת את מה שהוא אמר, יכול להיות שהחלפת מילה אחת, ולכן זה תהיה לו ספק. קודם כל תהיה מודע לזה. יכול להיות, אבל אני אגיד לך, תכף דוגמה. רגע, יכול להיות, יכול להיות. אתה יכול להיות שאתה חושב שאמרת לו את מה שהוא אמר שהוא רוצה, אבל יכול להיות שאמרת משהו אחר. רק תיקח את זה כאופציה. תכף דוגמה. אבל אדם רצה להיכנס לעסקה. אל תיתן לי דוגמה, רגע, קודם כל הבנת את העיקרון. כן. יפה, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו בוא נניח שמה שאתה אומר זה נכון. מה בן אדם, תכף דוגמה, איך זה יתנהל. אוקיי, אוקיי. ולרם הצעתי לו איזה עסקה מסוימת ואמרתי אני לא אומר בכיר, לא אומר שום דבר. הוא אמר לי אני מפחד אם אני אפסיד, אמרתי לו כמה אתה מוכן להפסיד שזה לא יקב לך בכיס, אתה מציע, הוא אומר מה אתה מפחד, מה אתה תגיד איזה מספר שאתה רוצה, אל תפחד, אני לא אלך מכאן. ואז הוא נותן מספר, אמרתי לו אני מפחד. ואז הוא התחיל לפחד. אוקיי. אוקיי, אחרי זה אמרתי לו מה, אני לא מבין, אתה הצעת את זה. עכשיו אתה מפחד, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אז מה זה אומר? אז אמרו לי, אולי נשאר. נו, זה לא יכול, אולי זה יקר לי. אז אמר לי, תשמע, אני לא מתקשר לענות. חשבתי שזה כל כך רע, שאתה מוכן גם בסכום הטיפשי הזה להסכים לדבר הזה, אז אפילו בזה אני לא מוכן לצאת פרייר. אז אמרתי לו, אז עכשיו, take it or leave it. או שאתה שם את זה, או שאתה לא רואה את זה. אבל ראיתי ש... רגע, תעצור, אבל הוא אמר את התשובה. מה הוא אמר לך? למה הוא לא הסכים? זה היה יותר מדי רע ש... לא, כי אתה הסכמת איתו מיד. נכון. הוא רצה למכור מוצר ללקוח. ואז הוא אמר ללקוח, תגיד כמה אתה מוכן לשלם. אז הלקוח אמר לו X. אז הוא אמר לו, קח את ה-X, בסדר. אז הלקוח אמר, לא, אני לא רוצה את העסקה. אז הוא שואל... הוא ישר הסכים? לא, הוא הסכים, הסכים. הסכמתי. אז הוא אומר, רגע, אבל אם הוא אמר שהוא מוכן לשלם את הכסף הזה על המוצר, אז למה כשהוא אמר לו כן, אז הוא לא מוכן לשלם את הכסף על המוצר. תזכיר לי קצת את... מה? גם אני חשבתי על זה. חשבת על זה? כן. למה כשבחור אומר לך כן, אתה פתאום מתרחק מהמוצר. כן, נכון, כמו בזוגיות. נגיד, אם רוצה מישהו, ואז הוא אומר לך, בסדר, אז יש פה בעיה. אני לא זוכר זוגיות כבר הרבה זמן, אז זה לא משנה. לא, הנה, אתה זוכר, מה עכשיו? זוגיות עם לקוח, זה אותו דבר. אוקיי. כן, מה, אבל מה הוא גם אמר לך? אבל הוא גם אמר לך את התשובה. אבל הוא גם אמר לך את התשובה. כן. מה הוא אמר לך? הוא אמר לך שהוא חשב שהוא מוריד אותך במחיר. כן. והוא קלט שהסכמת מיד. אז ברגע שהסכמת, זה הוריד את הערך של המוצר בעיניו. ולא נלחמת. אז הוא חשב שזה... לא, לא שלא, אתה שידרת לו. כאילו הוא חווה ממך שזה שווה פחות. שזה זול. נכון. זהו. אז יש לך את התשובה למה הוא לא הסכים. זאת אומרת, שזה שהוא לא הסכים איתך, זה לא בגלל או למרות שאמרת לו את מה שהוא אמר קודם, זה מסיבה אחרת. זאת אומרת, אם נגיד הוא אמר לך 10, והיית אומר לו 20, אז היית יכול לסדור איתו על 10. אתה הבנת את ההבדל? כן. אז קיבלת את התשובה. אתה הצגת את זה כאילו, אתה אומר, רגע, הוא אמר שהוא מוכן לשלם 100. אמרתי לו, זה עולה לך 100, אז למה הוא לא רוצה? אני אגיד לך מה אני אמרתי לו, אחרי זה הוא התחיל לפקפק בזה. אמרתי לו, אם אתה לא מסכים למה שאתה הצעת, אני לא רוצה להיות שותף שלך.
רגע, אני שמח מאוד, אבל תעצור. בוא נלך לשלב הראשון. אתה הצגת שאלה. אתה אמרת, אה, קושייה. אתה יכול לסדר את זה? לחץ. כן. צד הנפל, או. אמרתי לו, אתה מפחד, אתה מפחד בעסקה הזאת. בשביל שלא תפחד, תציע אתה מה אתה מוכן. רגע, תעצור, תעצור רגע אחד. אתה שאלת שאלה. Okay. אתה ניסית להראות או לשאול כאילו אנשים אין להם שכל בראש. אתה שאלת כאילו בני אדם אין להם שכל בראש. תראה מה זה, הבן אדם שאלתי לו כמה אתה מוכן לשלם, אמר 100. אמרתי לו, טוב, זה עולה 100. אמר, לא רוצה לקחת את המוצר. הטיל ספק. אתה כאילו אמרת, איך יכול להיות שאתה אמרת לו את מה שהוא אמר והוא לא הסכים. הוא אמר, אני מוכן לשלם, הוא פתאום לא מוכן לשלם. יפה. אבל מה התשובה לזה? התשובה לזה ברורה. זאת אומרת, יכול להיות שאפילו היה מוכן לשלם יותר ממה שהוא אמר, אם אתה היית אומר לו יותר ממה שהוא אמר. וזה בדיוק מה שאמרתי לך בדרך לפה. כי מה אמרתי לך בדרך? באופן כללי, גם בלי ששמעתי את הפרטים לעומק, אמרתי לך שלפעמים בן אדם רוצה שלא תסכים איתו. כי אם אתה מסכים איתו, זה נשמע לו משהו חשוד. הוא רוצה שלא תסכים איתו, ואם אתה לא מסכים איתו, אז אתה יצר איתו אמון. אתה הבנת? זה בדיוק מה שאומרת לך, נכון? למה זה המולגנון הזה? אז אני אסביר, לא, זה לא משחק, יש פה שכל מדויק. הבן אדם יודע איך להתחיל בחורים. הבן אדם, בעיקרון... הבן אדם, בעיקרון, רוצה לעשות דברים שנראים לו טובים. אוקיי? עבור עצמו. בן אדם רוצה לסגור עסקה על משהו שנראה לו טוב. זה מה שהוא רוצה. עכשיו הוא יסגור את העסקה כשזה יראה לו טוב. עכשיו הוא, כאילו, עכשיו כשהוא נתן לך את המחיר, הוא מראש לא אמר לך את האמת האמיתית שלו. זאת אומרת, יכול להיות שבעיניו, אם המוצר כל כך טוב, הוא היה מוכן לשלם פי 100. אוקיי, יכול להיות. עוד פעם, יכול להיות שמבחינתו יהיה מוצר כל כך טוב, הוא רוצה לשלם פי 100. עכשיו הוא רוצה לבדוק אותך. הוא אמר, בוא ניתן לו סתם איזה מחיר ל-MRI, איזה מחיר זול. עכשיו, אם הוא היה אומר לך מראש, עכשיו, אם הוא היה יודע בוודאות שזה טוב, הוא אומר לך, אני מוכן לשלם פי 100, ואם היית אומר לו, כן, הוא היה משלם פי 100, בלי בלבולי מוח, לא פה את כל הדילמה הזאת. אבל הוא לא יודע בוודאות שהמוצר טוב, אבל אם הוא יודע בוודאות שהמוצר טוב, הוא אומר לך, אני מוכן לשלם X, זה מה שאני יכול, אוקיי, יש עסקה. הבעיה היא שהוא לא יודע אם המוצר מספיק טוב. אבל אני רוצה להחליט את זה, כי אמרתי לו, אני מסכים למה שאתה אומר. רגע, לפני שאתה מוסיף. שנייה, רגע. לפני שאתה מוסיף. קודם כל ככה, הוא רוצה לדעת שהמוצר טוב. עכשיו, הוא לא יודע שהמוצר טוב. אם הוא יודע שהמוצר טוב, הוא היה משלם את זה או כפול. בסדר? אפילו יותר מכפול. עכשיו, הוא לא יודע אם המוצר טוב או לא. והוא נתן לך מחיר, וכשהוא נתן לך את המחיר, גם זה בדיוק גם מה שאמרתי לך. הוא לא נתן לך את מה שהוא רוצה. הוא נתן לך את מה שהוא אמר שהוא רוצה. זאת אומרת, הוא אמר לך שהוא רוצה, אבל בלב שלו הוא לא באמת חשב שזה מה שהוא אמור לשלם. הוא חשב שאמור לשלם יותר. הוא חשב שאמור לשלם יותר. והוא אמר לך פחות, כי היה לו ספק אם המוצר טוב או לא. אוקיי, עכשיו, אתה לא זיהית את זה. מה שקרה אצלך, שאתה אמרת, אם זה מה שהוא מוכן לשלם, כנראה שזה מה שהוא יכול. אתה לא זיהית את הספק שלו. אתה היית בטוח. ושים לב לעוד משהו מעניין. כשהתחילה השיחה הזאת, מה אמרתי לך? אתה אמרת שאתה אמרת לו את מה שהוא אמר שהוא רוצה, והוא הטיל ספק. ומה שאלתי אותך אתה בטוח? אז מה אמרת לי? כן, אמרת לך שקראתה, אמרת לי לא, אוקיי? אבל מה שמתברר לנו עכשיו, שאתה לא אמרת את מה שהוא אמר שהוא רוצה. כאילו, אתה לא אמרת את מה שהוא רוצה. אתה אמרת את מה שהוא אמר שהוא רוצה, אבל אתה לא שמת לב שהוא אמר שאני לא באמת רוצה את המחיר הזה, אני רוצה משהו אחר. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד הוא אמר לך, אני מוכן לשלם 100, והוא התכוון שהוא מוכן לשלם 300. עכשיו, אם היית אומר לו 300, אז הוא אומר לך עוד פעם 100, ואז היית סוגר איתו 200 או 300, אוקיי? או אפילו הוא אומר, אם הוא 300, הוא משלם 400. עכשיו, מה שקרה אצלך, שאתה שמעת את מה שהוא אמר, ותפסת את זה כמחויב, לא כאפשרי. אתה חשבת שמבחינתו, הוא אומר לך את המחויב שלו, לא את האפשרי שלו. אתה אמרת, זה מה שהוא רוצה. אז אם הוא אמר שהוא רוצה לשלם X, אז הנה אני אומר לו תשלם X, למה הוא לא רוצה? אבל במילים, אם היית שם לב מה שהוא דיבר, הוא לא אמר לך אני רוצה לשלם על זה.
מה אני מוכן לשלם, אני שוקל לשלם, אולי אני אשלם. לא, שנייה רגע, אני אומרת לשנות להגיד. אני באתי ושאלתי אותה, השאלה הייתה כזה, לא כמה זה עולה, אלא כמה אתה מוכן להפסיד פה בשביל שלא אתה משתפריים. זה מה ששאלתי אותו. תגיד איזה מספר שאתה רוצה, רק שלא אתה משתפריים. מחר אני צאת את כל הכסף. שלא אתה משתפריים. אם אתה לא מוכן בכלל, תגיד לי גם לא מוכן, גם בסדר. אז לא יהיה עסקה. אבל תגיד לי מה אתה מוכן. ואז הוא אמרת מספר, ואחרי שהוא אמרת מספר, אמרת לי, אז בסדר, לא נכנס. ואז הוא לא הסכים לזה. אבל בוא תקשיב. תן לי עוד שנייה, אני רוצה לפעות מילה. אמרתי, בסוף, ראיתי שהראש שלו כבר, הוא התחיל לראות שמה שלא בסדר, אז אמרתי לו, אדם, ואם זה לא יצא אחרי מהר, אני מחזיר לך את הכסף. אני אחזיר לך את הכסף. גם לא הסכים לזה. למרות שאם היית בטוח שזה נכון, אז כבר היית צריך אותו. אם אתה כבר מוכן להחזיר לו את הכסף, לקחת את הסיכון על הכסף שלו, אז תשמיע את הכסף על עצמך. אני מה שאני רציתי לבדוק. לא שאני, לא שאני. רציתי עד לאיפה המוח של הבן אדם, עד לאן השכל של הבן אדם מוכן, עד איפה הוא הולך. זה איתו אומר לו, אני מוכן לשלם לך כסף, אתה מוכן לבוא לבוא אצלי. יכול להיות, אתה יודע מה, אתה יודע מה, זה... גם אופציה. אה? גם סתם, עכשיו תקשיב. זה לא סתם, זה לא מה, אבל... לא, כי אתה מבזבז משהו. אחרי זה אומר, אז מה, אני מבזבז את הזמן שלי עליך? כאילו, אתה מדי מוצא איזשהו משהו. לפעמים, עכשיו התחלת להבין איך המוח עובד, עכשיו תקשיב. אתה מגלגל את האחריות עליו. אתה אומר, הוא לא יודע לקבל החלטה. הוא משוגע, הוא עובד על עצמו. אוקיי? אתה מגלגל אחריות עליו. אתה אומר, למה העסקה לא הצליחה? כי הוא משהו אצלו מבולבל בראש. העסקה הצליחה, בסוף הצליחה. בסוף הצליחה, מה הצליחה? אני אמרתי להם, אתה לא מוכן לתנאים שאתה... טוב, הבנו, בסוף הצליחה. לא רוצה איתה שום עסקה, כלום. כל הלכת. טוב, אז זה כאילו לקחת לו את כל ה... כי בסוף, שידרת שאתה... החלטתי. בטוח בעצמך. אם תסתכל עוד פעם, ברמת התהליך, אתה כאילו מנסה לגלגל אחרות עליו. אתה אומר, הוא מבולבל. עכשיו, מה שאני אומר, תגלגל אחרות עליך. תגיד, אתה מבולבל, אתה לא שמת לב למה שהוא לא אמר לך כשהוא אמר לך. זאת אומרת, הוא אמר לך משהו מסוים, אבל הוא בין השורות העביר לך עוד מסר. תקשיב, אני לא בטוח. זה מספיק לך? היית צריך לראות מה פתאום. לא, תראה, אתה צריך, מה, זה הכל? כאילו, אם זה כל כך טוב, אז תהיה מוכן להפסיד יותר. או לדוגמה, היית יכול לתמחר אותו יותר, נגיד לו אין בעיה, זה עלה לך כפול, וכאילו, ואם זה לא יצליח, אז זה המינימום. אבל אתה לא אמרת את זה, אתה לקחת את הבדיעבד שלו למלכתחילה. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? יש בדיעבד ומלכתחילה. מבין? כן, עכשיו תקשיב. אם הוא היה בטוח שזה יצליח, הוא היה מוכן לשלם 1,000. הוא חשב אולי זה יפסיד, אמר אני מוכן להפסיד 100. אתה תמחרת אותו מלכתחילה לפי כמה שהוא מוכן להפסיד. זה לא סתם אני סתגלתי ב... אתה שמעת מה אמרתי? כן. אתה אמרת לו מלכתחילה, תשלם את כמה שאתה מוכן להפסיד. זה כאילו בוא נגנוב אותך... בוא ניקח את הכסף. טוב, אתה בכל מקרה מוכן להפסיד את זה, נכון? אתה לא נתת שום פער למרווח. אתה כאילו אמרת, בסדר. ולמה? כי גם אתה היית בראש על ההפסד. עכשיו אני אסביר לך עוד פעם. בן אדם בא מלכתחילה, אז אומר לך אני מפחד לשלם, אז אתה אומר אותו כמה אתה מוכן להפסיד, אומר לך X. אז מה שאתה עשית, אתה אמרת לו, אז מלכתחילה תשלם את ה-X הזה. נכון. אה? אז כאילו אומר, אני נותן כסף. זה לא הכי נמוך שאפשר. כן, אבל אז מראש, אתה בעצם, הוא בראש שלא היה בספק, אני אצליח או לא אצליח, אז הוא אמר, אם אני אצליח, בראש שלא היה לו, אם אני אצליח, אני משלם 1,000, אם אני לא מצליח, אני מוכן להפסיד 100. ואז אתה לקחת את האופציה של להפסיד 100, ואמרת לו, לא, להפסיד 100, בוא נלך על האופציה של להפסיד 100, מקסימום תפסיד 100. ואז יותר גרוע מזה, גם יש לך פחות מחויבות מולו. כי אם הוא אמר לך שהוא מוכן להפסיד, ומראש תמחרת אותו במחיר שהוא מוכן להפסיד, יש לך פחות מחויבות מולו. כן, נכון, הוא יכול לפחות לעבור את העם. נכון, ואתה אומר לו, טוב, אתה בכל מקרה מוכן להפסיד, נכון? שלם לך ביתה, תחשוב פסד כך. עכשיו, מה שאתה פספסת בסיפור, שהיית צריך לעשות את זה, נגיד, מדורג. זה דוגמה מדורג. קודם כל מבחינתך, שאתה מוכר לו את המוצר, אתה לא משדר לו, אנחנו מדברים על מה שאנחנו מדברים? כן. אוקיי. אז זה לא מדובר על מוצר שאתה חושב ש-50% רווח, 50% הפסד. אתה חושב שהרווח הוא 90% רווח. נכון. יפה. אז איך יכול להיות שאתה מתמחר אותו לפי 100% הפסד? או לפי 97% הפסד? זה גם אמרתי. זה גם לא מעט יורך. לא, אתה תמחרת אותו מלכתחילה, על המקרה הכי גרוע. לא, אמרתי לו ככה, אמרתי לו ככה. בכל מצב, אתה לא תוכל בידע בשום צורה
ובהמשך, אני לא רוצה חלק מהבחים, אני רוצה חלק גדול מהבחים. זאת אומרת, לא משנה מה שיהיה, אתה תהיה חייב שאני אוכל גדול מהבחים. אבל זה הכל סיסמאות. זה היה כתוב כחלק מהחוזה הראשוני? לא יהיה פה חוזה ולא שום דבר. אז אם אין הסכם ראשוני, והדבר היחיד שהוא מתחייב זה על סכום כסף, אתה לא מבין שזה... לא, אני צריך להראות לו משהו, אני צריך להראות לו משהו. הוא לא בא... כן, לא, אבל מראש אבל הסוגרים את זה, תקשיב. אם היית אומר לו... אמרתי לו, אני משוגע, איתי אין חוזה, אין שום דבר. מה שאתה רוצה, take it or leave it. אבל מה? אני מוכן ללכת איתך, מה שאתה חייב... כשאתה ביקשת ממנו סכום מסוים, כשאתה... הוא אמר, אני מוכן להפסיד X. אמרת לו, תשלם. עכשיו, אם אפילו היית דוחף פנימה, תקשיב, ואם זה ירוויח, תשלם ככה וככה וככה וככה, באותו עסקה, אז אולי הוא אומר לך כן. אבל זה לא היה ברור לו במחויב, זה היה תקשיב. זה אתה בטוח משלם, ואחר כך אני אבקש ממך אחוזים, ואם תדפוק אותי, תדפוק אותי, כי לא תעדת את זה. אז עוד פעם, תחזור. מה הפריע לו לפי דעתך? אני מסביר לך עוד פעם. מה שהפריע לו, בוא תבין בראש איך עובד המנגנון. בוא תבין איך זה עובד. יש לנו מוצר. אתה חושב ש-90% שזה יביא לו רווח, 10% שזה לא יצליח לו. אוקיי, זה משהו מסוים. עכשיו, מהצד ש-90% זה הרוויח, הוא אמור להיות מוכן לשלם 1,000. במקרה הכי גרוע הוא מוכן להפסיד 100. כן. בסדר? כן. יפה. עכשיו הוא, אם הוא היה יודע אפילו ש-50% זה מרוויח, אז הוא מוכן לשלם 500 נגיד. אוקיי. יפה. עכשיו אתה מוכר לו את המוצר, לא מתוך מקום של תקשיב, תפסיד, אלא מתוך מקום, מתוך מה הוא בא אליך, לא בשביל האחוז שהוא יפסיד, אלא בשביל האחוז שהוא ירוויח. נכון. יפה. עכשיו הוא בראש שלו לא יודע באמת כמה הוא ירוויח. נכון? עכשיו, אתה אמרת לו, מה הדבר הכי גרוע שאתה מוכן להפסיד? הוא אמר לך, כאילו, במקרה הכי גרוע, כמה אתה מוכן להפסיד? אמר לך, X. נכון. עכשיו, אז אתה אמרת לו, טוב, שלם את ה-X. זאת אומרת, שאתה מבחינתך הזדהית עם הפירוש בראש שלו, שאומר שאני הולך ושהוא הולך להפסיד כסף. כאילו, הערך שלו זה הכי נמוך. אוקיי. עוד פעם, הוא יש מציאות. לא, אבל אני חושב, תקשיב, אחרי שזה ברור, מסבירים את זה עוד פעם, בלבושים יותר פנימיים, בלבושים יותר מוגדרים. יש מציאות. כמו בזה, אני רוצה לתת לך עוד מסע ומתן? בסדר, אנחנו... יש לנו זמן. לא, אני מנהל איתך מסע ומתן. לא, אני אשאר לי רק עוד 4 שעות, אני... טוב, תקנה שעון לדעתי. טוב, תקשיב, לא, אני עכשיו רוצה שתקשיב. יש פה שעות, אבל... נכון. תתחיל למכור שעונים כאלה. תקשיב. שעון אליה. כן, כן, אם אתה יודע מה השעה להסתכל פה בלי שעון, זה נקרא שעון ישבין. אתה יודע מה השעה? כן. מה השעה? רבע לחצי. כן? כן. לא נכון. תבדוק. תסתכל. עוד פעם, אני רוצה להסביר מה היה. יש מציאות ויש פירוש. עכשיו, מחויב שאתה מביא לו את המוצר. זאת אומרת, מחויב שאתה נותן לו משהו מסוים. אוקיי? נותן לו שירות מסוים. זה מחויב. עכשיו, מחויב שגם הוא משלם לך סכום מסוים, זה מחויב. זה אנחנו יודעים בוודאות על העסקה. עכשיו, אחוזי הרווח וההפסד, מבחינתך, X אחוז מחויב שהוא ירוויח, 90% מחויב שהוא ירוויח, 10% מחויב שהוא יפסיד. אוקיי? בעיקרון, זאת אומרת בעיקרון. אלא אם כן, בדיוק הוא יפסד מפול על האחוז שיפסיד. נכון. יפה, אבל מתוך X תצפיות, אתה טוען שהוא יותר ירוויח מאשר יפסיד. נכון. יפה. ובאופן יחסי זה ודאי לך, ודאי. מבחינתי זה... בסדר, בסדר, למרות שזה לא בדיוק ודאי, אבל אתה לא כל כך בטוח שזה ודאי, אבל בוא נשאיר. לא, אני אגיד לך, הבעיה... לא, רגע, תעצור, תקשיב, עכשיו. עכשיו, אתה בא לבן אדם... זה לא 90%, זה 97%. מה אכפת לך? אני אומר 90, נו. מה אכפת לך? אני אומר 90. גם 90 זה מספיק. עכשיו תקשיב. זה קומבינציה. עכשיו, אתה בא לבן אדם, עכשיו תקשיב רגע. עכשיו, אתה בא לבן אדם, ואתה אומר לו, בוא תשלם על המוצר. עכשיו, הוא מבחינתו, בראש שלו, הוא יודע שהוא משלם סכום, והוא יודע שהוא מקבל משהו. עכשיו, זה עובדות. עכשיו, יש לו בראש פירוש, עכשיו, זה מחויב. מחויב שהוא משלם, מחויב שהוא מקבל משהו. מחויב עכשיו, הדבר שהוא מקבל, הוא יודע שהוא מקבל ממך משהו, אבל עכשיו יש לו טווח של אפשרי על זה. אפשרי המציאות, אפשרי שהוא יפסיד, אפשרי שהוא ירוויח, זאת אומרת בוודאות שהוא מקבל ממך משהו, אבל אפשרי שזה יגרום לו הפסד, אפשרי שזה יגרום לו רווח, אוקיי? אפשרי, רווח, אפשרי, הפסד.
עכשיו, ההיגיון אומר שהוא משלם את השקל הראשון בשביל האפשרי שהוא ירוויח. ההיגיון אומר שאם אתה לא נוכל ואתה מוכר לו, זה בשביל האפשרי שהוא ירוויח. יפה. עכשיו, הוא אמר לך, תקשיב, אני מפחד. עכשיו, הוא אמר לך את זה במילים ועקיפות. הוא אמר לך, תקשיב, אני רוצה את הדבר, אבל אני מפחד מהאפשרי שיפסיד. ואז אמרת לו, אוקיי, במקרה הכי גרוע, כמה אתה מוכל להפסיד? אמר לך, איקס. אז מה שאתה עשית, אתה הפכת את האפשרי שלו למחויב. אתה אמרת, האפשרי שבעיניך תפסיד, תפעל לפיו. עכשיו, יש גם היגיון במה שאתה אמרת. אני לא אומר שאין היגיון במה שאמרת. אני נגיד שמישהו בא אליי, נגיד, אז הוא אומר לי, אני לא יכול לעשות. אז אני אומר לו, אוקיי, מה המינימום שאתה יכול לעשות? תעשה, דוגמה. בסדר, אבל זה אחריות עליו, לא ביקשת ממנו כלום. ההיגיון הזה, אבל נכון, רק במידה שהוא באמת מאמין שזה יותר להפסיד מאשר להצליח. עוד פעם. אמרת, יש בזה היגיון, כאילו, אבל ההיגיון הזה נכון רק במידה והוא מאמין שזה יותר יפסיד מאשר להצליח. לא, לא, לא. תקשיבו עוד פעם, תקשיבו. יש פה סיפור אחר. בעיקרון, הוא פועל בצורה הכי הגיונית, כאילו, כי מה קרה? כי אתה אמרת לו, אין בעיה, כמה שאני מוכן לתמחר אותך לפי האופציה שתפסיד. אבל מה שקרה, שאתה לא ביטאת גם את ההיפוך. במחיר שאמרת לו כן, אתה לא ביטאת גם את האופציה שהוא ירוויח. אתה ביטאת רק את האופציה שהוא יפסיד. אתה הפכת את האפשרי שיפסיד למחויב. לכן מבחינתו הוא הלך לעסקת הפסד. ואז הוא אומר, אם אני כבר יודע בוודאות שאני אפסיד, או כאילו אם יש לי 50-50, אז אני מוכן להפסיד ככה. אבל כשאתה אמרת לו, תקשיב, תשלם לפי מה שאתה מפסיד, אז מבחינתו הוא כבר בראש שלו לא רק 50, אני גם ארוויח. כאילו הוא אמר, אני מוכן להפסיד 100 שקל בשביל הסיכוי להרוויח 1,000. אבל בעצם אתה אמרת לו, בוא תפסיד 100 שקל, כי אתה תפסיד 100 שקל. אז הוא אומר, בשביל מה אני להפסיד 100 שקל, אני לא רוצה גם את 100 שקל להפסיד. כן, אבל העיקרון במה שהוא אמר, זה שאחרי זה, אם הוא במידה לא ירוויח, אז הוא יפסיד 100%. 100% כמעט. עכשיו, לא הבנתי מה אמרת. מה אמרת? שאם במידה והוא ירוויח... מי אמר? לא, במידה והוא ירוויח. כן. אז הוא יחווה יותר 99% של רווח. על מה אנחנו תמיד לדבר עכשיו? על ה... מה אתה מנסה להסביר? לא, שיש יתרון במה שהוא אמר. כי הבן אדם כאילו הפסיד, ואז כאילו לא הרווחתי. אנחנו לא מדברים על זה עכשיו. אנחנו לא מדברים ברמה הרגשית, מה הוא ירגיש כשה. לא מדברים מה הוא ירגיש כשה. אנחנו מדברים למה, אנחנו מדברים מה קרה ללקוח בראש שהוא לא הסכים להפסיד גם את מה שהוא היה מוכן להפסיד. אז אני נותן לך עוד כיוון חשיבה. כן, אבל אז יש לו... לא, אבל בסוף הוא הסכים, אני אגיד לך למה. לא אכפת לי בסוף, אחר כך אנחנו ננתח מה קרה בסוף. אנחנו מדברים מה שקרה לפני הסוף. בן אדם אומר, אני מוכן להפסיד X תמורת האופציה להרוויח. אבל שאתה אומר לו, אתה מוכן להפסיד, ואתה הפכת לו, ואתה צמצמת לו במחשבה שלו את האופציה שהוא ירוויח, אז גם את זה הוא לא מוכן להפסיד. כי הוא כביכול הזדהה עם המקום של ההפסד יותר מאשר המקום של הרווח. כי זה מה שהוא שידר לו. שידר לו ככה. שידר שאתה לקחת. אתה מבין עוד פעם, בן אדם מוכן להפסיד 100 על האופציה שהוא ירוויח 1,000. אבל אם אתה מראש אמר לו, תקשיב, אתה הולך להפסיד את 100, אז למה שהוא יפסיד את 100? אתה מוכן למלא לוטו בשביל שאולי תרוויח, אבל אם אתה נוריך בראש אתה תפסיד, אז אתה לא מוציא גם שקל. אני לא סתם עשיתי את זה, אני גיליתי שאם אני מבטיח למישהו שירוויח מיליונים, אז ואחרי זה... מישהו אמר, אבל עכשיו אתה עוד פעם מקצין, מה אתה עושה? הולך לכיוון השני. הולך לקיצון, מישהו אמר לך שאתה צריך להפתיר לו שירוויח מיליונים. אבל זה לא משנה, אתה צריך להקשיב. עכשיו אתה, כן, ואם אתה, בוא נראה, מה ההתנגדות שלך? עכשיו אתה מתנגד למה שאני אומר, מה ההתנגדות? כי אם אתה מבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים אז... נניח שהוא נכנס ויש באמת 10% סיכויים להפסיד, אבל אתה לא יודע מתי זה יקרה, זה יכול להיות שבעסקה הראשונה שאתה תעשה... הוא בדיוק הפסדת. בדיוק הפסדת. אז עכשיו בשבילך אתה עושה את 100%. חברים. כבר עבדו עליך. אבל לא עבדו עליך, אתה צריך איזושהי אמביציה, שאני צריך לך איזו אמביציה, שאתה תבין שזה... ההיסטוריה אומרת שיש רצף נניח של 5 הפסדים במקסימום. היי, חכי, אני רושם את כל מה שאמרת. קודם כל אמרת, תשים לב אחר כך לנתח את מה שאמרת ותראה איפה אתה מתאים את עצמך. קודם כל אמרת שיש לך בעיה להבטיח למישהו להרוויח מיליונים. נכון. אוקיי. תחכו רגע, אני קודם כל רושם מה הוא אמר, אחר כך אני אראה לו איפה מה שהוא אומר זה לא נכון, ואז אתה תראה איך אתה מוצא את הפתח, אוקיי? ואז אמרת, למה יש לך בעל להבטיח לו שירוויח מיליונים? אם הוא מפסיד בפעם הראשונה... אז כבר הרמת הביטחון שלו מתערערת, ואז הוא צריך להקפיד לעשות את זה יום, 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 יום. עכשיו, אם הוא חווה 3 הפסדים בפעם הראשונה, בפעם הרביעית לא בטוח שהוא יעשה את ההסתדרות. אוקיי, כן, ולכן... כפועל יוצא, אתה כבר מעדיף מה לעשות? לא, לא להבטיח מיליונים. יפה. לא.
זה מה אתה עושה, אתה לא כשאתה מבטיח מיליונים, אתה אומר לו, טוב, בוא נלך על הכי גרוע. נכון. יפה, עכשיו בוא תשים לב. אבל אני מוסיף, שבוא עם השאייה מהמיליונים, כמו שאני אומר, שם אני לוקח כאילו גרוע. אתה מוסיף את זה באותו רמת ודאות של הראשון? כן. בטוח? תכף שזה מה ש... בלי זה אין עסקה. אתה אומר, זה היה ברור לו, ברור לו שאתה גם אומר לו תקשיב ואתה הולך לשלם לי ככה וככה? כן, בלי זה אין עסקה. אני לא חושב שזה היה ברור לו, אבל עכשיו הוא תקשיב. זה לא נשמע לי. רגע, חברים. איך אתה לא בסוף? רגע, לא אכפת לי בסוף, חכו, רגע, קודם כל אחד אחד. קודם כל ככה. יכול להיות. תקשיב רגע, תשים לב למילים שלך, תשים לב למילים רגע. אבל אני מצדיק אותך, זה לא היה... אני אכפתתי יותר על מה מוכן להוסיד, ולא על מה אתה רוצה לקחת כשהוא ירוויח. נכון. אבל אני רוצה לתת לך עכשיו עוד דבר, לשים לב למילים שעוד שלב אחר. תראה, המילים שלך משקפות את המחשבות שלך. אוקיי. ובעצם ככה אתה חושב, אמרת את מה שאתה חושב. נכון. עכשיו אני אגיד לך מה חשבת ומה לא מדויק בזה. אוקיי. אתה אמרת, יש לי בעיה להבטיח למישהו שרוויח מיליונים. נכון. איזה מילה השתמשת בעייתית? מילה להבטיח, להבטיח זה מחויב. נכון. להרוויח מיליונים זה אפשרי. כן. נכון? כן. עכשיו. שאתה, עכשיו, אז קודם כל, אם יש לך מה להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, כן. אז אל תבטיח לו. אבל אתה כבר, אתה אמרת, אם אני לא יכול להבטיח לו... אני לא מבטיח לו. תאפשר, אני מראה לו את האפשר. אתה מוכר, תקשיב, אתה מוכר עסקה, אתה אומר, אני לא רוצה למכור עסקה שאני מבטיח לו שהוא מרוויח מיליונים. נכון. אני לדוגמה, במה שאני מוכר, אני מבטיח שאתה מרוויח אלוהים, מבטיח, 100% הצלחה. 100%. 100%. זה היה עוד בדיקה צריכה. אני לא, כי אתה מדבר על דברים יחסיים, יש 3% הפסד, אצלי 100% הצלחה, אין... אבל תקשיב, שים לב, אמרת אני לא יכול להבטיח לו, אני לא רוצה להבטיח לו שאני אבטיח מיליון. זה לא לאכול את ה-100%. זה לא לאכול את זה. אני אמרתי לו... אז מה אתה מוביל עם 100%? אה? אני תכף אסביר לך, אני תכף אסביר לך, אתה ככה יכול להגיע למאה. כשהוא יכול ללמוד את סרטו, תקשיב. הוא גם יכול לזה להפתן. אפשר להמשיך? תקשיב. אתה אמרת, אני רק רוצה להסביר לך איך עובד אצלך, איך המוח מרמת, איך המוח שלך מרמה אותך. בוא ננתח ותראו איך המוח מרמת הבן הזה. והכל בגלל שאתה חוטא בחטא שנקרא חטא האמונה. אוקיי. אם לא הייתה לך אמונה, המוח שלך עובד יותר טוב. אוקיי. עכשיו תקשיב איפה במשפט הראשון רימית את עצמך. איפה עשית על עצמך את היה. אוקיי. אמרת, אני לא רוצה להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים. נכון. יפה, מה עשית? לקחת את האופציה שהוא ירוויח מיליונים. נכון. הקצנת אותה למחויב שהוא ירוויח מיליונים. אמרת, אני לא רוצה להגיד לו שמחויב שהוא ירוויח מיליונים, ולכן הזדהית עם מחויב שהוא יפסיד מיליונים, ולכן שלם רק כמה שאתה מוכן להפסיד. עוד פעם, אם המשפט הראשון שלך היה מדויק כפי מה שהוא, אני לא מבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים. זה נכון, זה נכון מה שאתה אומר. אני מביא לו דרך, אני יודע שזה נכון, אני רק רוצה להסביר שיהיה לך מסודר בראש. האמת היא שאתה לא מבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים במכה הראשונה. אז מה אתה הולך? אתה מבטיח לו שהוא מרוויח מיליונים מתוך X. נכון. יפה. יפה. למרות שאני אומר לך שגם אתה לא בטוח בזה, ושאנו יודעים שאתה לא בטוח בזה. כי אם היית בטוח בזה, מצבך היה טוב. הסברתי לך למה אני לא בטוח בזה. אני אגלה לך סוד. אם היית בטוח בזה, אז לא משנה לי מה היה שלשום, היית בטוח בזה. אוקיי. אתה מבין, אם היית בטוח בזה, אוקיי. אז מה זה משנה מה היה אתמול? אתה בטוח בזה. אם אני אומר לך, תקשיב, לך תביא לי מפה מיליון דולר, אתה מביא לי, מה אתה אומר לי? אבל פעם קודמת לא ראיתי את זה, אבל אתה בטוח, הנה פה, אני לוקח שני. נכון. יפה. זאת אומרת שמה שהיה אתמול לא באמת הוא הסיבה למה שקורה היום. כי אם היית בטוח בזה היום, אז לא אכפת לך מה היה אתמול. נכון? אז זאת אומרת שאתה עצמך לא בטוח ב-100% שירוויח מיליון. אוקיי? נכון? אתה מבין שאין קשר בין אתמול להיום? אין קשר בין אתמול להיום. אם אתה בטוח ב-100% משהו היום, מה זה משנה לך שאתמול לא הצלחת? אתה בטוח ב-100% שתצליח. נכון. נגיד שיש לך 100 שקל, יש לך 100 שקל, אוקיי? עכשיו, אתה בטוח שאם אתה משקיע את זה 100 פעם, אתה בסוף החודש אתה מקבל מיליון. אוקיי. אז תשקיע את זה 100 פעם, מה אתה מברד? את כל 100 שקל תשקיע. אתה בטוח שאתה מקבל מיליון, מה אתה חושב מה אתמול? נכון. יפה. לכן, זה לא באמת בגלל שאתמול הפסלת, זה בגלל שעכשיו אתה מברד שאולי לא תרוויח. נכון. יפה. אז עכשיו, אבל בוא נמשיך. יש לך משהו שאתה חושב שאתה בלב שלך מרגיש ש-90% אמור להרוויח.
אוקיי, 90% סיכוי? סיכוי, סיכוי, סיכוי. לא, זאת אומרת... יש 10% סיכוי שהוא יפסיד. נכון. 90% סיכוי שתרוויח. עכשיו תקשיב. מה שקורה אצלך, שאתה לא אומר את האמת כפי מה שהיא, לא לעצמך ולא לבן אדם. ואתה מבלבל פה משהו. אתה... מה אני אופר? במה אני משקר? רגע, רגע, אני מנתח את המצב. הבנת, עכשיו, מה שאתה קורא אצלך בראש, אתה אמרת, אני לא רוצה להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים. להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, זה אמת או שקר? שקר. להבטיח, המחשבה שאומרת, אני לא רוצה להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים. כן. להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, הרעיון הזה, הרעיון שאומר להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, הוא שקר. אתה לא יכול להבטיח לו, כי אתה לא בטוח שהוא ירוויח לו, אז הוא יכול להבטיח לו שיש, הוא יכול להגיד לו, על סמך איקס תצפיות, יש סיכוי וואי שתרוויח ככה וככה. זה מה שאני אומר, חזקה. לא, אבל אתה לא אמרת את זה, אתה אמרת משהו אחר, אתה אמרת, בגלל שאני לא יכול להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, אז מה שקורה אצלך, אתה גם לא אומר לו את האופציה שהוא ירוויח מיליונים. נכון. תתרצו לו. לא, אבל אני כן אומר לו, אני כן אומר לו. אני מראה לו את זה, אבל בלי... אתה לא מרוכז. עוד פעם. בפועל אתה אומר לו הכל, אוקיי? בפועל אמרת לו הכל. אני שם לביך, אתה שם את הדגש. בגלל שאתה בורח מהשקר שאומר, אני מבטיח לו שהוא מרוויח מיליונים, אז אתה בורח משם, אז אתה הולך לכיוון ההפוך של אני משדר לו שהוא הולך להפסיד, בוא נראה כמה הוא יוכל לשלם לפי הפסד. אוקיי. עכשיו אני מסביר עוד פעם. יש 90% שהוא ירוויח, 10% שהוא יפסיד. עכשיו אם היית אומר לו את האמת, תקשיב, יש 90% שתרוויח, 10% שתפסיד, היה מצב אחרת. מה שקרה בראש זה שאתה ניסית ליפות, להגיד 100% ירוויח, ניסית להיות אליעד, להגיד 100% הצלחה, אוקיי? ואז מה שקרה, רעדת, ואז מה שקרה, שאמרת, טוב, אז אני לא יכול, אז כאילו כבר ברחת מה-90% הצלחה, כבר הפכת ל-90% הפסד. אם מראש היית מדויק. אבל זה לא נכון מה שאתה אומר. מה לא נכון מה שאתה אומר? שום בעיה אליי. אני הבאתי לו את הדבר הזה מול אליי. תקשיב, עוד פעם. בפועל אתה אמרת לו הכל. נכון. אמרת לו גם את ה-90%, 10%, הכל אמרת לו. ברמה אינפורמטיבית... תקשיב, ברמה אינפורמטיבית אמרת לו הכל. אני מדבר על תהליכים שקורים אצלך בראש, שבהם אתה שם את הפוקוס, לא מה אמרת לו, כי ברמה העובדתית נתת לו את כל המידע. אני אבל אומר, לא ברמה העובדתית, ברמה, כאילו, ברמה של מה ששידרת לו. אתה לא רוצה לשדר לו שזה 100% הצלחה, ואז אתה משדר לו שזה לכיוון של ההפסד. אבל בעצם כשהוא דיבר, הוא נטל איזה כיוון מסוים. ואתה מדבר על ה... יש פה שני תהליכים. הידיעה הזאת היא בכיוון? תתרכז. יש פה שני תהליכים. יש את התהליך של מה שקרה בפועל, ויש את התהליך של מה שקרה בתת מודע שלך ושלו. בפועל, בעולם החיצוני, נתת לו את כל הפרטים, הכל היה ברור, לא מדבר על זה, שכח, לא מדבר על זה. אני מדבר על תהליך שקרה לך בתת מודע. בתת מודע אתה ניסית למכור לו, רצית למכור לו מוצר שעובד ב-100%. למה רצית למכור לו מוצר שעובד ב-100%? כי אתה מת שזה יעבוד ב-100%. ואז רצית למכור לו. נכון. ואז שרצית למכור לו מוצר שעובד ב-100%, אז גילית שאתה לא בטוח שזה עובד 100%, ואז זה הוריד לך את הביטחון שעכשיו גם ה-90% שזה עובד זה כבר לא עובד, ואז הגעת לכיוון של כמה אתה מוכן להפסיד. נכון. יפה. עכשיו תשים לב למשהו נוסף שאמרת. זאת אומרת שהמילה להבטיח שירוויח מהמיליונים, המילה להבטיח היא מחויב. נכון. עכשיו אם היית אומר אני לא מבטיח, אני רק נותן את האופציה של X% שירוויח מיליונים, אז זה אמת, ואז אתה יכול להישאר שם. אבל אם לקחת את ה-90% והפכת אותו ל-100%, עכשיו כבר את ה-90% לא תקבל. תבין? זאת אומרת, אם מראש היית אומר כמה אחוז הוא ירוויח 90, אני מוכר לו אופציה שירוויח 90%, למרות שגם זה לא מדויק. אבל נניח שאתה הולך על ה-90%, אז... למה זה לא מדויק? כי אתה לא בטוח שגם 90% אתה לא בטוח שהוא ירוויח. 50%? אני אגיד לך למה, גם 50% אתה לא בטוח שהוא ירוויח. למה? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה, אם אתה בטוח שמישהו מרוויח 51%, זה כאילו אתה בטוח שהוא מרוויח 100%. אם אתה היית בטוח ב-100% ש-51% מהפעמים הוא מרוויח, אז אתה יכול למכור למוצר שהוא 100% מרוויח. אתה מבין? בקזינו, הוא בטוח שהוא מרוויח,
כי הוא בטוח שהוא מרוויח 1 ל-X. כן. הוא בטוח שבתוך 100 אני ארוויח 51%, ואז הוא בונה את כל העסק שלו, והוא לוקח התחייבות של 100 מיליארד, על זה שהוא 51% הרוויח. עכשיו, אם אתה בלב שלך היית בטוח שלפחות שב-100%, שאם לא אני מוריד לך את הראש, בסדר? 100%, למרות שאולי זה לא מאיים עליך, אבל בוא נגיד משהו שמאיים עליך. ש-51% בטוח מרוויח, זאת אומרת שיש לנו מוצר שהוא 100% מרוויח בסך הכל הסופי. אבל אתה בטוח שזה 100% מרוויח? כן. באמת? כן. אז למה אתה לא נמצא שם 100%? למה אתה לא קונה כסף ועושה? למה אתה לא נמצא שם 100%? למה אתה לא משקיע את כל כולך ב-100% בדבר שאתה בטוח שמרוויח 51%? אם אתה בטוח ש-51% זה בטוח מרוויח, אם תרצה, אני אחד לך לנתח איתך גם למה אתה לא בטוח. למרות שהנה, בעין אתה רואה שזה מצליח, אבל אתה לא בטוח שזה יצליח. אני אחר כך אסביר לך. למה אחר כך? אני אסביר לך למה לא. למה אחר כך? אבל בסדר, לא שאני. למה לא? מה זה זה? השיעורים פרטיים? לא. לא, אני יכול ללכת. מה זה למה? תראה, אתה לא בשיעור הבא. לא, אני רוצה להמשיך את המהלך הזה, לא? זה לא נכון מה שאתה אומר. מה לא נכון? רגע עובדתית, אתה בטוח שזה מרוויח 90%? כמה אתה בטוח שזה מרוויח? 97%. אז למה אתה לא... אבל לא משנה, בוא נלך על 51%, בסדר? לא, אבל תקשיב, 97% אתה בטוח שזה מרוויח? 97% אני בטוח שזה. עכשיו, האם אתה בטוח ב-100% ש-97% זה מרוויח? למה דווקא? אתה הבנת מה שאלתי? לא משנה, כי מתוך X פעם, נגיד הוא זרק את הקובייה 100 פעם, ב-97 פעמים נפל 3. כן, אני בטוח ב-100% ש-97% זה מרוויח. כן? כן. אבל כבר חשבתי ששכנעת לך שאתה לא בטוח. אם אתה בטוח, אז למה אתה לא נמצא שם עד הסוף? כן, אז אני מנסה להסביר לך. תסביר לי. עכשיו, אם יש לי 97% הצלחה, כן. ויש 3% כישלון. לא, תקשיב, האם אתה מבין שלהגיד 97% הצלחה, זה בעצם להגיד 100% הצלחה בסך הכל? בסך, כן. זאת אומרת, לא משנה איזה סכום תשים, אתה בסוף תרוויח. נכון. נכון? נכון. נו, אז למה אתה לא שם את הכל כדי להרוויח? שים הכל. אני שמתי את הכל. הכל? כן. מה הכי? הכל שמת? לא, יש לי עוד את ה... יפה, אבל אתה קודם אמרת שזה לא נכון. אתה אמרת שאתה עצמך לא שם, כי בעבר לא הצליח לך. אתה אמרת את זה. לא, אני שם, אני כן שם. אני לא יכול למכור לך משהו שאני לא עושה בעצמי. הוא שם חלק מזערים. הוא שם חלק של מה שאני עושה, חלק. אמרתי לך שהבעיה שלי, שאני בראייה שלי, אני רואה את הטיפוס הפסימי, אני רואה את ה3%. אבל אתה משקר. כי 3% הפסד זה בעצם 100% הרווחה של לפחות 97%. גם מהצד של הפסימי אתה צריך להשקיע. נכון. מה זה קשקוש הזה? מה זה הדבר הזה? אם אתה ב-100% בטוח שזה לא יותר מ-X% הפסד, כן. אז גם במקרה הכי גרוע אתה משקיע. אז מה אתה רוצה להגיד? שאתה לא באמת בטוח שב-100% הצליח בעתיד. אני אסביר לך, אתה בטוח שעד היום... מה זה מסביר לך למה? מה אתה מסביר לי למה? אני מסביר לך למה, אתה לא שומע. או שאתה לא שומע או שאתה... אני שואל אותך שאלה, אני שואל אותך שאלה. אם אני אומר לך, יש פה... לא פיל. יש פה 100 דולר, מיליון דולר, בסדר? עכשיו, לך תיקח, אתה הולך מחפש, לא מוצא. 100 פעם לא מצאת. אבל אם אתה במו עיניך תראה את המיליון דולר בחוץ, זה משנה לך ש100 פעם קודמת הלכת ולא מצאת? זה לא משנה לך. אם אתה בוודאות של 100% יודע, תקשיב, לא משנה איזה סכום אני אשים, אני בטוח ארוויח, ואתה בטוח בזה ב-100%... כמו לראות נס. אז מה זה משנה שעד אתמול הפסדת? גם אם הפסדת את כל מה שעד לך עד היום, מה זה משנה? גם אם הפסדת את כל מה שעד לך עד היום... אני חושב שאתה לא מבין. או שאתה לא מבין. לא, אתה לא מבין. אני חושב... אתה בטוח שאני לא מבין? אני בטוח שאתה לא מבין. אולי אתה לא מבין. הדוגמה שאתה מבין... אולי גם אני לא מבין, ואולי גם אתה לא מבין. אז בוא תוסיף, לפחות תכניס גם את עצמך לסיפור. מה אתה חושב? אני לא לבד. נו? שיש לך שיטה שנותנת לך 97% רווח ו3% הפסד? זה אומר שיש שיטה שנותנת 100% רווח. לא 100% נותנת תרוויח. אתה 100% מרוויח. מה לא מבין? אם אתה לוקח נכון, ועשה הכל בשורה התחתונה, אתה מרוויח כסף. לא, אתה 100% מרוויח כסף בשורה התחתונה. כי אם אני אומר לך, מתוך 100 פעמים, אני אומר לך, לך לשם 100 פעמים, 3 פעמים תפסיד את הכסף, 97 תרוויח כסף. זה אומר שמראש תשקיע 100 פעמים, ומראש אתה יודע, בסוף אתה הולך לישון. נכון. קיבלת, נכון, אז זה אומר, נכון. מה
בדרך שאתה מציג את זה ככה, זה נכון. למה אני מציג את זה ככה? זה ככה, לא? לא, בדרך. זה ככה? אבל זה לא ככה? לא. למה זה לא ככה? אז אני מנסה להסביר לך. תסביר לי למה. שומעים פה בן אדם אחרי העניין הזה. ולבן אדם הזה יש פחדים ויש לו תקוות. אבל אתה משקר, כי פחדים זה רק בגלל שהוא לא בטוח שזה הצליח. נכון. נכון? נו. אבל אם אתה בטוח שזה הולך להרוויח לך מחר, מה אכפת לך זה מפסיד לך היום? אני מנסה להסביר לך, תסביר לי, אתה הבנת את השאלה? אתה הבנת את השאלה? הבנתי את השאלה, ואתה תביא את השאלה, ותסביר לי איך מתגברים על זה. אתה טוען שיש את הגורם האנושי. לא, אני לא, לא, ג'ון אתה תגיד לי, אתה גורם. תמשיך לך, אתה לא סופר מה שאני אגיד לך, זה לא מה להגיד לך. תקשיב. אני אשנה עסקה, או? תעצור, בוא נדבר על זה בנפרד. לא, בוא נדבר על זה בנפרד. בוא נדבר על זה בנפרד, אני רוצה להמשיך את הנושא הקודם. אני הבנתי, אבל אני הבנתי, יש לי פה שאלה. אני רוצה להמשיך את הנושא הקודם, חכה רגע. אני רוצה את מה שאתה אומר. אני רוצה להמשיך את הנושא הקודם. תקשיב, תכף נדבר על הנושא הזה. הנושא הקודם היה עוד דבר. אתה אמרת שאם בן אדם מפסיד בהתחלה, הוא מרגיש שרימו אותו. גם זה אמרת. יש לך וידאות את זה. לא מרגיש שרימו. אז תן לי שנייה להגיד לך, ככה עוד דקה אחת. תעצור. זה לא משנה מה תגיד עכשיו. זה לא משנה מה תגיד עכשיו, זה משנה מה אמרת קודם. אתה רוצה את המפה שלך את הרעיון שאומר, אם אני לא רוצה להבטיח לו שהוא ירוויח, ובפרט בגלל שיכול להיות שהוא יפסיד בהתחלה, ואז הוא יחשוב שרימו אותו, ואז לא בטוח שהוא ישקיע את העסקה חמישית. אתה אמרת את זה. לא בטוח שרימו אותו. לא יודעת שרימו. שהשיטה לא עובדת. נכון. זה נקרא שרימו אותו. טוב, שהשיטה, אוקיי, תעצור, שהשיטה לא עובדת. אחר כך אתה תשמע את הוידאו ואתה תשים לב שזה לא רק אמרת שהשיטה לא עובדת, גם אמרת שרימו אותו עבדו עליו. אתה תשים לב לזה, יש וידאו. זאת אומרת, זה לא אתה מפחד שהוא יגיד שהשיטה לא עובדת, אתה מפחד שהוא יגיד שרימית אותו. תשמע את זה בוידאו. אוקיי. יפה. אבל עכשיו תקשיב. אם אתה מראש מוכר לו מוצר שאומר זה הולך להרוויח מהיום הראשון, אז ברור שהוא יכול, ברור שהוא יכול לחשוב שזה לא עובד. אבל מראש תמכור לו את המוצר כמוצר, שתבדוק את זה במשך 100 עסקאות רצוף, ואז תבדוק אם ירימו אותך או לא, ואז תבדוק אם זה עובד או לא. עכשיו, ומה אמרת? ואמרת, ואז לא תהיה לו אמביציה. אתה נתת פה מהלך כזה. אמרת, אני לא יכול להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, כי אם הוא יפסיד בהתחלה הוא יחשוב שהשיטה לא עובדת, ואז לא תהיה לו אמביציה. לא רק זה, אני לא יכול להבטיח כלום. אני יכול לספר מה זה עשה עד היום, מה זה עשית? לא, נושא אחר. רגע, תעצור, זה נושא אחר. אבל אני לא יכול לצערי עליו. זה נושא אחר. תקשיב, עוד פעם, אתה הלכת, אני מנסה לפתוח לך את הלב שתראה את המהלך ברמה, מה קרה מאחורה. אתה הלכת על קו שאומר, אני לא יכול להבטיח לו שהוא ירוויח מיליונים, כי אם הוא יפסיד בהתחלה, הוא יחשוב ששיטה לא עובדת, ואז לא תהיה לו מוטיבציה. לא, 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 לא. יפה. עכשיו, כל מה שאמרת, כל ה... להבטיח שירוויח מיליונים, הוא יפסיד בהתחלה, הוא ירגיש שהשיטה לא עובדת, ואז לא תהיה לו אמביציה להמשיך, זה הכל נובע מזה שהקצנת את האמת. כי אם מראש היית אומר לו, תקשיב, מתוך 100 פעמים 90% תרוויח, אז אין לך בעיה להגיד לו את זה, אין לו בעיה שהוא יפסיד בהתחלה, כי הוא מראש כבר לוקח את זה בשיקול, ואז גם יש לו אמביציה להמשיך. אבל אם אתה לוקח את ה-90% הצלחה, ואתה הופך את זה ל-100% הצלחה, אז אתה לא יכול להגיד לו שהוא ירוויח, ואז אם זה 100% הצלחה, אז למה הפסדתי בהתחלה, ואז גם לא תהיה לו אמביציה להמשיך, כי הוא יגיד לי, אני הפסדתי בראשון, אז כנראה עבדו עליי. נכון. זאת אומרת, ואז לאיפה זה גרע אותך? להיפוך. טוב, כמה אתה מוכן להפסיד? שלם. זאת אומרת, שאם היית מראש מדייק איך שהדברים כפי מה שהם, אומר, תראה, 90% זה תרוויח, אוקיי? תכף אנחנו גם נבדוק את הנושא הספציפי הזה, אבל בהנחה שיש לך מוצר שהוא 90% מרוויח, אם מראש היית אומר, תקשיב, 90% שזה הרוויח, אז לא היה לך, לא היה לך את ה... לא היה לך בעיה. אוקיי, לא היה לך בעיה, אבל בגלל שאתה לקחת את ה-90% והפכת את זה ל-100%, זאת אומרת, את האפשרי הפכת למחויב, אז מה שזה גרם, שזה הטיל לך ספק גם בקיים. ואז בגלל שאתה ידעת שאתה לא יכול להגיד שזה 100% הצליח, אז זה גרם לך כבר להטיל ספק גם ב-90% הצליח, ואז הלכת לאופציה של ההפסד. נכון. יפה. אוקיי. ואז מה שקרה עם אותו לקוח, שבעצם הוא כאילו חווה ממך, למרות שנתת לו את כל אינפורמציה, אבל הוא חווה בדומיננטי שאתה נותן לו תקשיב, בלבול אליך לאופציה שאתה מפסיד. ואז הוא לא הסכים. עכשיו, אם מראש
זה כל הסיפור כולו. בנושא הזה הבנו אותו. לקוח הרגיש שמי שמוכר במוצר לא בטוח בעצמו. לא, לא שלא בטוח בעצמו. לא בטוח בעצמו זה בעיה קטנה. לא בטוח בעצמו זה בעיה קטנה. הוא הרגיש שהוא יותר בטוח שהוא כבר מתמחר אותי. ההיגיון אומר שאתה גם רוצה להרוויח. נכון? נכון. עכשיו, אתה אמרת לו כמה אתה מוכן להפסיד. עכשיו, מה שהוא מפסיד, אתה יודע כמה דקה הוא יפסיד שם, או כמה הוא יפסיד גם לשלם לך? תראה, הוא עכשיו משקיע שם, נכון? הוא אומר, אני מוכן להפסיד 100. האם ה-100 האלה כולל בתוכו את התשלום לך פלוס את ההפסד שם, או רק את ההפסד שם? רק את ההפסד שם. זאת אומרת בעצם שאמרת לו, שאתה לא רוצה לקבל שום דבר על העבודה שלך. נכון. הבנת? לא. מה לא? אני שאלתי אותו כמה הוא מוכן להשקיע. כמה הוא מוכן להפסיד? כמה הוא מוכן להשקיע, כמה הוא צריך להשקיע. בתחילה כמה דבר אמרתי כמה הוא צריך להשקיע. אחרי שאלתי אותו מההשקעה הזאת כמה אתה מוכן להפסיד. כמה אתה מוכן להפסיד שזה לא יקרה. אבל זה כולל כבר כמה אתה יודע. כל עסק, אתה יכול לפתוח עלות מקולת, אתה צריך כסף גם כן. כמה אתה מוכן להפסיד שזה לא ישתק אותך. הוא אמר לי כמה הוא מוכן להפסיד. אז אמרתי לו, כמה שאתה מוכן להפסיד, זה מה שאתה תשלם בהתחלה? רגע, אבל זה מה שהוא ישקיע במכולת, או זה מה שהוא ישלם לך דמי לימוד? זה מה שישלם לי דמי לימוד? הפלוס מה שהוא יפסיד שם? כן. אתה הבנת מה אמרתי? כן. זאת אומרת, כשאתה אמרת לו כמה אתה מוכן להפסיד, זה כמה אתה מוכן להפסיד כולל מה שתפסיד שם? לא. כן, בטח זה... רגע, אז מה? זה לא מה שיצא לו שהוא יפסיד פי שתיים, נניח. אז את אומרת, תפסיד פי שתיים. אז זאת אומרת, הוא לא... אוקיי, אני... אוקיי, בוא נסכם את כל הסיפור. אז זה לא משנה, בשאלה הכי פשוטה שכולם... כמה אתה מוכן לשלם לי שאני אומר אותך, בשביל שלא תרגיש פראייר? זה מה ששאלתי אותך. אבל זה לא נשמע טוב, הניסוח הזה. אחרי שהראיתי לו את כל הפרטים, ראיתי שהשאלות לא נגמרות. שאלות שאלות? לא, זה לא משנה. אמרתי, איך אני רוצה את השאלות האלה? לא נכון, לא עובדים ככה. לא עובדים ככה. אתה יודע מה אני אתה עונה לך? מה? ואם יש קיעה בך מה שאתה רוצה, אז תן לי גרנטין על מה שאתה מדבר. אז הייתי מחד, אז לא. אז מה? לא. אז זה לסך. אז מראש אתה... אז אמרתי לו, אבל הוא לא רוצה ללך. אמרתי, אני לא משקיע שום דבר. אתה רוצה? בסדר, אתה לא רוצה? תגיד. תקשיב רגע, כשאתה גם אומר לבן אדם כמה הוא מוכן להשקיע, זה תלוי כמה אתה מתחייב שהוא ירוויח. הוא מוכן להשקיע לך הכל, הוא מוכן... אני לא יכול להראה לך את האמת, אתה תסתכל, זה מה שיש. טוב, גם שהבנו, תקשיב, אני מנסה להעביר לך מסר אחד פשוט. בגלל שאתה מצפה, לא, אני עכשיו רוצה לסגן את זה מחדש. בגלל שאתה מצפה מהשיטה שתעבוד לך ב-100%, ואתה לא מסוגל להתחייב לעצמך שתעבוד ב-100%, לכן כבר הלכת על התרחיש הכי גרוע אליו. עכשיו, מה אתה אמרת? אתה אמרת שאתה תלך להסתכל על 3%. אז אתה שמת אותו בתוך הראש שלך. זאת אומרת, חשבת שהוא חושב כמוך, אתה אמרת לא את מה שאתה אומר לעצמך. אתה אומר לעצמך כמה אני מוכן להפסיד כדי להסתכל על 3% הפסד. אז אמרת לו, טוב, תגיד לי כמה אתה מוכן להפסיד. אבל הוא לקוח חדש. הוא לא אמור ללכת על 3% הפסד, זה אתה בדיעבד, אתה הולך על 3% הפסד. הבנת? הבנתי. עכשיו בוא נלך לנושא השני. הלכתי אותו לחשיבה שלי. אתה הלבשת עליו את החשיבה שלך, אתה האמנת שאם אתה רואה את 3% הפסד, אז גם הוא צריך מההתחלה כבר לראות את 3% הפסד. כן, אז זה מה שאני חשבתי שאני מנצל את החשיבה שלו, אז אני הלבשתי עליו את החשיבה שלו. אבל זה מה שקרה בפועל. אתה ניסית לגרום לו לפעול מנקודת המבט שממנה אתה פועל. כן, אבל אם הוא לא... אבל יש פה בעיה אחרת, נשאל אחרת, אז נשאל אחרת, נשאל אחרת. אם הוא מסתכל על 3% הפסד ומוכן להשקיע, למה השני מסתכל על 3% הפסד ולא מוכן להשקיע? הוא לא מסנכרן, הוא לא ממש מסנכרן. מסיבה נוספת, כי הוא ראה רק את ההפסד. אתה רואה את 3% הפסד, אבל אתה רואה גם את האופציה שלה להרוויח. הוא ראה יותר את האופציה של ההפסד מאשר שלה להרוויח. כי הסנכרון לא היה מלא. אם זה היה as is, אם היית מעביר לו את כל... גם את כמה שאתה בטוח שזה מרוויח, וגם את כמה שאתה מפחד שזה יפסיד, גם אז זה עוד היה עובר. אבל אתה העברת לו את כמה שאתה מפחד שזה יפסיד, בלי שנתת לו את כמה אתה חושב שזה מרוויח. אמרה שהוא חושב שזה כן משתלם. לא, אבל הוא בסוף כן משקיע. אוקיי, אם בעלך, אז היית צריך להעביר את זה 100%. עכשיו, תקשיב, עכשיו בוא נמשיך, מה, עכשיו בוא נפתח את זה. אוקיי, מה השאלה שרצית לשאול? אני לא צריך, היה לי עוד סוג של מסע ומתן. לא, רגע, לא מסע ומתן על הנושא הזה? לא, לא מסע ומתן, אני רוצה לנושא הזה. לא, אתה יודע, עשיתי אותו דבר, רק בצורה אחרת. רגע, תמתין. בנושא הספציפי הזה, אני רוצה שנדבר עכשיו
האם אתה בטוח ב-100% שזה הרוויח 97%? עד כמה אתה משוכנע ש-97% הרוויח? אני ב-100% בטוח שזה הרוויח 97%. ב-100% בטוח. שזה 97% הרוויח. אז אני רוצה לשאול. מביא פרנסה. שנייה. עכשיו, שאתה אומר ירוויח, כמה אחוז ירוויח? אחוז, באחוזים, כמה אחוז ירוויח? כמה תשואה? רבע אחוז. לא, אז הנה, עכשיו אנחנו בודקים את זה. אוקיי. תראי לי, אפשר לקטוב, תראו לו עוד שם.